החנויות הגדולות ורשתות הענק להשאלת ולמחירת סרטים ותקליטורים לא שרדו את מהפכת האינטרנט וההורדות החופשיות. האוזן השלישית, חנות הבוטיק המיתולוגית, דווקא כן שרדה. בימים אלו היא חוגגת חצי יובל לפתיחתה. רפי ברבירו ניסה לברר את סוד הקסם שלה. מיקי דוטן ואסה אופק פתחו את האוזן השלישית ב-1987 כעיסוק צדדי. הם לא האמינו ש-25 שנה לאחר מכן, האוזן תהפוך לאימפריה. יש פה כ-40,000 כותרים, זה אחת מ-10 הספריות הגדולות בעולם. אנחנו אומרים אחת מתוך 10, כי אנחנו רוצים לשמור על איזה פרופורציה, למרות שאנחנו חושבים שאנחנו בין ה-3 הגדולות בעולם. התדמית האליטיסטית שדווקא במוכרים היא אחד מסממני המקום. בוא נכחיש שזה חלק מהתדמית שלנו והבידול, וזה בסדר. אנחנו לא מתכחשים לזה שיש פה אהבה מאוד גדולה לקולנוע איכותי ולמוזיקה אלטרנטיבית. יכול להיות שזה מייצר סוג של אליטיזם. התדמית הזאת עלתה וירדה, זאת אומרת, היו תקופות שהם היו אולי נראים יותר שחצנים או פחות שחצנים. אני חושב שזה יותר בעיני המתבונן. זמרת אפרת גוש פוקדת את האוזן כמעט מדי יום. אני כמעט כל יום פה, אני כל ערב רואה לפחות סרט אחד, כמעט. אפילו אם אני חוזרת אחרי הופעות, אני עדיין, אני סייקו של האוזן. יש לי את המנוי הגדול ביותר שקיים באוזן, ואני משתמשת בו כאילו אין מחר. בעידן בו כל ילד בן 10 יודע איך להוריד אלבומים וסרטים בחינם מהרשת, קברניטי האוזן, חנות בוטיק, לא חוששים לפרנסתם. כבוד גדול מאוד לנושא של שוליים ולנושא של דברים אחרים, והעובדה היא שאלה שתעסקו במיינסטרים קרסו, ודווקא אלה שתעסקו בשוליים פתאום נשארו השחקן היחיד בסביבה. הבימאית והשחקנית הגר בן אשר עבדה במחלקת הסרטים במשך שנתיים. עכשיו היא חוזרת למחלקה. זה נתן לי את האופציות לראות אין סוף סרטים, כל הזמן להיות בשיח כל הזמן עם אנשים על קולנוע, על מוזיקה, כי אני חושבת שהמקום הזה הוא יותר מאשר ספריית השכרה בנאלית. בזמנים בהם האיום האיראני הופך לשיחת היום, גם המדף של הסרטים האיראניים הופך למבוקש מתמיד. יש הרבה עניין סביב קולנוע איראני תמיד היה. עכשיו לאחרונה אנשים יותר מסתקרנים לדעת. בחזקת דעת אויב, בייחוד מי שאתה רואה קולנוע איראני או שומע דיסקים של להקות מאיראן, נוכח לדעת שתל אביב ואיראן באמת ערים תאומות. האוזן השלישית ממשיכה לשגשג גם בימים אלו. ניפגש בחגיגות ה-50.